אני מתחילה. אני מקליטה, אני אשלח לכם אחר כך. יש לי כאן דוח. ימים ראשון, שני, שלישי, תאריכים, סימנתי את שלושת התאריכים, לימדתי אותו רצף, נכון? וגררנו. קליק על הפלוס, גררתי. משעה ועד שעה, הקלדתי 8 עד 5, 8 עד 4 וחצי, 8 עד 4, 45. אני עכשיו רוצה לעשות חישוב של כמה שעות עבדתי ביום. אני מתחילה עם הסימן? שווה. הולכת ל... 21 ל-19. שנייה. עד שעה מינוס? 8. משעה, נכון? עבדתי 9 שעות. טוב לי? כן. מבקשת כאן שעה, אני רוצה שעה. בעיצוב תאים אני רוצה שעה, אבל בדיוק, אני לא רוצה שניות, אני רוצה רק שעות ודקות. בסדר? חישבתי חישוב פעם אחת. כשעשיתי את הסדרה של התאריכים, הייתי צריכה שלושה כדי ללמד אותו רצף. בפונקציות, בחישובים, מספיק לי פעם אחת. סימנתי, ועכשיו אני גוררת עד הסוף. אז ביום ראשון עבדתי 9 שעות, ביום שני עבדתי 8.5 שעות, ביום שלישי עבדתי 8.45. האם אני יכולה לעשות חישוב של שווה 9 כפול 36 שקלים? כן. לא. זה לא יצא לי, אבל לא. למה? כי אני צריכה את השעה שלי להמיר למספר. כי מה זה 8, סליחה, מה זה 8 ו-30, שנייה, אני מקליטה, מה זה 8 ו-30? זה 8.5, 8.5. נכון, אני צריכה להמיר את השעה, 8 ו-30, אני לא יודעת מה זה, אם אני אנסה כאן להכפיל ב-8 ו-30, זה כבר מחושב, זה לא בעיה, אני צריכה לקחת את השעה ולהמיר אותה למספר. אז 9 זה 9 אני יודעת, 8.30 זה 8.5 אני יודעת, רחל אומרת מה אני עושה ב-9.45, ב-8.45, מה אני עושה ב-7.10? אני צריכה לקחת את השעה, נכון? 8.45 ולהפוך אותה למספר, 3 רבעים ל-8.75. איך אני עושה את זה? מאוד מאוד פשוט, שווה, לוקחת את השעה ומכפילה, כמה שעות יש לי ביממה? 9 נקודותיים, 0, 0, הפך להיות 9, 8.5 יהפוך להיות 8.5, וכך הלאה, 8.45 יהפוך להיות 8.75. עכשיו אני יכולה לחשב את זה כפול, יפה. רגע, איך החישוב הפעם? 9? כאן, את ההמרה. המרה, כן. המרה אני עושה כפול 24 שעות, ואז אני מקבלת את השעה כמספר, וכאן את הכסף, שעות. שעות כפול הכסף. אם אני אשנה עכשיו ל-20 שקלים, כל הדוח שלי משתנה בהתאם. איך אני עושה סך הכל? סכום אוטומטי. ואם אני אחזיר ל-32 שקלים, ואעדכן את הכל, הדוח שלי יתעדכן באופן אוטומטי.